שלום יקרים, כאן ווייט פדר מהאקדמיה להיזכרות, מוזיקאית ומטפלת, מורה לחיבור לעצמי האותנטי דרך צלילים ותדרים מרפאים. היום אני אדבר איתכם על למה אי אפשר לפתור בעיות. נכון שזה מסקרן? אני גם אתן לכם שתי שאלות ממש חשובות שאתם היום, בסוף הסרטון, תשאלו את עצמכם. אני ממש ממליצה שגם תכתבו את התשובות האלה ואפילו תחשבו עליהם קצת לפני שאתם עונים. אז בעצם בואו נדבר למה בעצם אי אפשר לפתור בעיות. כי למעשה לכולנו יש אמונה שאם אנחנו רוצים שינוי בחיים שלנו, אז אנחנו צריכים לפתור את הבעיות שלנו. הבעיות שלנו שהן בחוץ. ואם הם ייעלמו, אז הכל יסתדר, הכל יהיה בסדר. אבל למעשה הבעיות שמשתקפות בחיים שלנו הם סימפטום של דברים עמוקים הרבה יותר, ולכן בעיות הם שיקוף של תהליכים פנימיים, ואנחנו לא צריכים לפתור אותם, כי אי אפשר לפתור בעיות כמו שאמרתי. אפשר אבל להעלות את המודעות שלנו ואת התדר שלנו, וככה ההתייחסות שלנו אל הבעיות תהיה ממקום אחר, והם לא יהוו בכלל בעיה עבורנו. אז אני אתן לכם דוגמה, כדי שתבינו את זה יותר לעומק. דמיינו חדר במינוס 10 מעלות, ובתוך החדר יש קוביית קרח. בואו נדמיין שהחדר הזה במינוס 10 מעלות זו המודעות שלנו בתדר מסוים, וקוביית הקרח זוהי בעיה שאנחנו מבקשים לפתור. אז אם אנחנו באותה רמת מודעות שאנחנו נמצאים בה, של מינוס 10 מעלות, אנחנו לא נצליח לפתור את הבעיה מאותה המודעות, אלא אנחנו בטח ננסה לשבור את הקרח, לשפוך עליו מים חמים, למעשה ניצור עוד קרח, והקרח לא ייעלם וזה לא ישנה את מצב הצבירה שלו, כי אנחנו עדיין בחדר בטמפרטורת מינוס 10 מעלות, כלומר באותו מצב מודעות. אז אם אנחנו נשווה את זה לבעיות, זה כאילו שלא פתרנו את הבעיה, מכיוון שאנחנו באותה רמת מודעות. אז על מנת למוסס את הבעיות, אנחנו צריכים להעלות את המודעות, להעלות את הטמפרטורה בחדר. בשביל למוסס את הקרח, אנחנו מעלים את הטמפרטורה בחדר. כשאנחנו מתחברים פנימה אל תדר הנשמה שלנו, אנחנו מעלים את המודעות והתדר, ובכך את הטמפרטורה בחדר. והקרח נמס. הבעיה נפתרת, הפתרון מגיע. הוא תמיד היה שם, אבל לא ראינו אותו. כשהמודעות עלתה, הפתרון הופיע. אתם מכירים את זה? שפתאום הפתרון מופיע, כאילו לא היה שם קודם, אבל הוא תמיד היה שם, פשוט רמת המודעות שלנו עלתה, וכך הפתרון הופיע. אז זה בגלל שהתחברנו אל התדר של הבית של הנשמה שלנו, אל אותו חלק אותנטי שבתוכנו, ועל ידי כך בעצם העלינו את המודעות, העלינו את הטמפרטורה של החדר, ואת התדר שלנו, וזה מה שחיבר אותנו למעשה למקור שבתוכנו. תחשבו על זה, אנחנו מתוכנתים לפתור בעיות, כולנו מתוכנתים לפתור בעיות, אבל הייעוד האמיתי של כולנו זה לא לפתור בעיות, זה להחזיק חזונות. זה מה שצריך להניע אותנו. כשניתן לחזון גדול יותר מאיתנו, וגדול יותר מהבעיות שלנו, להניע אותנו, הבעיות שלנו יתמוססו. כלומר, אנחנו נתחבר למשהו שהוא גדול מהדרמה האנושית, ונוכל לחיות בשירות. לחיות בשירות זה הדרך להפסיק את הסבל בחיים שלנו. כשאתה חי למען משהו גדול יותר, היקום תומך בך, והבעיות האישיות שלך מתמוססות אל מול המשימה שלקחת. אז היום תחשבו על שתי שאלות פשוטות, ועל כאלה שיכולות לשנות את החיים שלכם. ותענו בכנות, אתם, ביניכם לבין עצמכם. תהיו מוכנים, כשאתם שואלים את השאלות האלה, להקשיב ללב שלכם באמת. השאלה הראשונה, מה הדבר שהכי מרגש אותך? מה הדבר שהכי מרגש אותך? אתם בטח יודעים את זה, אבל אם אתם לא יודעים, תלכו קצת אחורה בזמן, תנסו להיזכר מה הכי רגש אתכם כשהייתם צעירים. מה היה החלום שלכם? ודבר השני, השאלה השנייה, לאילו אנשים אתם יכולים לתת מהמתנות שלכם? מתנות שלכם זה זמן, ידע, כישרון. למי אתם יכולים לתת מהידע, מהכישרון ומהזמן שלכם? תחשבו על זה. וכשאתם תעשו את זה, אתם תיצרו תנועה, תיצרו מומנטום של חיבור לחזון שלכם, נקודת מבט חדשה. ואם אתם תקשיבו לתשובות האלה ותלכו על פי אותו צו לבכם, החיים יתחילו לשקף לכם את כל מה שאתם רוצים. ואתם תגשימו את עצמכם, אתם תחוו את מה שאנחנו קוראים לו היזכרות. ההיזכרות במהות ובגדולה שלכם
ובאופן שבו היקום פועל, זה יהיה תמיד לטובתכם. אז תודה לכם שהייתם עד עכשיו איתי. כאן ווייט פדר מהאקדמיה להיזכרות. מקווה שנהניתם גם מהשבוע הזה בפרק שלנו בבלוג מזון לנשמה. ועד הפעם הבאה, יש לי 2 בקשות אליכם. 1, להירשם לערוץ היוטיוב שלנו, כדי להתעדכן בתכנים שלנו. לא רק בתכני הבלוג, אלא בתכנים שלנו בכלל. ואם אתם רוצים להתקדם מהר יותר בחיים, אז אנחנו מזמינים אתכם להיכנס ללינק שמעל הסרטון הזה, ולרשום את עצמכם בערכת היזכרות, שזה בעצם ערכה של 3 מדיטציות שמלוות בצלילים מרפאים. אותם אתם תקבלו מאיתנו במתנה, וגם תקבלו מאיתנו מיני קורס, סרטונים וכל מיני דברים מדהימים בזמן ההרשמה שלכם ולאחר מכן. אז שיהיה לכם שבוע נפלא, רגעים של היזכרות, ואני אברך אתכם בברכה שאנחנו אומרים באקדמיה להיזכרות, אום האום, שזה בעצם חיבור ל3 הלבבות של הבריאה, וזה אומר, אני רואה את האלוהי שבכם. אז אני רואה את האלוהי שבך ואני רואה את האלוהי שבך. תודה שהייתם איתי. להתראות.